רמטכ"ל, שר ביטחון, יושב ראש ועדת חוץ וביטחון. אתה יכול להבין מה קרה כאן? תראה, דני, קודם כל תרשה לי להשתתף בצערן של המשפחות, לאחל החלמה לפצועים ולאחל לכולנו שנצליח להשיב את החטופים. זה נראה לי משימה לאומית ממדרגה ראשונה. מה קרה לנו? קרה לנו ליקוי מאורות, גם ברמה המדינית, הממשלה, וגם בצבא, במודיעין ובצבא, במוכנות. הייתה פה תפיסת עולם שחמאס יותר חזק, עדיף לנו, מול רשות יותר מוחלשת. פלסטינית. רשות פלסטינאית. הייתה פה תפיסת עולם שמותר להביא לו כסף, כי זה הולך לאזרחים, אבל זה הלך לחמאס, והחמאס בנה והתעצם והתעצם. הייתה פה תפיסת עולם שאמרה שקט תמורת שקט, שזה אסון מול ארגוני טרור. אנחנו למדנו את ארגון החמאס. אני חושב שהממשלה הזאת לא הכירה את ארגון החמאס, היא לא למדה אותו. אנחנו למדנו את ארגון החמאס, נלחמנו בו עד חורמה בחומת מגן, באינתיפאדה השנייה. כשהיית רמטכ"ל. כשהייתי רמטכ"ל, ואחר כך כשר ביטחון רדפנו את ראשי החמאס, את יאסין, השייח יאסין, את רנטיסי ושורה ארוכה. בחמאס צריך להילחם כל הזמן. נמנענו מפעולה רחבה של כיבוש רצועת עזה, אבל שמענו על ההרתעה. מה שקרה פה זה שנעשה פה חיזוק של החמאס, והאמינו ברשות פלסטינאית מוחלשת. ראש הממשלה אומר שכבר ב-2014 הוא אמר שחמאס זה דאעש. אני חושב שב-2014, תוך כדי צוק איתן, הוא הביא את ועדת חוץ וביטחון לעדכון, לאחר יומיים שהמלחמה פרצה. המלחמה פרצה ב-8 ביולי, המבצע התחיל, ולמעשה ב10 לחודש אנחנו עודכנו. שאלתי אותו, מה אתה רוצה להשיג בסוף? כן. מה מטרת המבצע הזה? להכות בחמאס. אני הצעתי לו לפרז את רצועת עזה. הוא היה עם 4 אוגדות בפנים, אולי יותר. במלחמה שערכה במבצע, שהפך למלחמה שערכה 50 ימים. כשאז אתה חבר ועדת חוץ וביטחון. אני חבר ועדת חוץ וביטחון, אני מציג לו תוכנית, הוא אומר, תכתוב לי, כתבתי לו, באתי אליו לשיחה אחרי 4 ימים, הוא אומר לי, אתה צודק. זה יהיה התוכנית ארוכת הטווח שלנו. נתניהו לא בנוי להחלטות גדולות, הוא לא בנוי להחלטות גורליות. תראה איך הם נפלו כאן מתחילת המלחמה, בשתי החלטות שהן היו מתבקשות. דני, 2 צבאות טרור חונים על גבולות ישראל. אחד בצפון, חזק מאוד. חיזבאללה. והשני, יותר קטן, יותר חלש, שניהם אכזרים באותה מידה, והוא תוקף אותנו ב7 לחודש. עכשיו, אתה מבין שהצפוני הוא הבעיה והאיום המרכזי, והוא פותח עליך באש. הוא הורג לך חיילים, הוא הורג לך אזרחים. אני שואל, את מי אתה תוקף? אני חושב שהיו צריכים לפתוח במערכה קודם כל כנגד החיזבאללה, ולעשות מאמצים עליונים מול החמאס, לשחרר קודם כל את החטופים. אני מוכן לתת להם הכל, שיקחו את כל 6,000 האסירים. צריך לומר, תמכת אז בעסקת שליט, ואפילו בעסקת טננבאום. אני חושב שמי שנחטף בידי ארגוני טרור צריך לעשות מאמץ ולשלם את המחיר. את כל האסירים הביטחוניים אתה נותן, את כל המחבלים מוציא עכשיו. את כולם הייתי מחזיר לרצועת עזה, וקודם כל משחרר את החטופים והשבויים שלנו. דני, זה לא 1 או 2, זה 229 נכון להיום. זה מספר שלא יאומן. במלחמת יום הכיפורים, שהיה מחדל לפני 50 שנה, ובו הייתי קצין, מפקד סיירת הצנחנים, זה לא הגיע לאזרחים, זה נגמר בין הצבא לבין המצרים והסורים. והטעות השנייה שעשו עכשיו, לא מזמן הממשלה הזאת, זה המסדרון ההומניטרי. אני מתנגד לזה בכל תוקף. אני חושב שאנחנו לא צריכים להיות יותר אכזריים מהחמאס, אבל שתינוקות, ילדים, נשים, סבים וסבתות נמצאים בתוך הרצועה בידי הארגון הרצחני הזה, מה פתאום אתה פותח קו הומניטרי? שיתנו קודם כל ביקור של הצלב האדום, שנראה את מראיהם, את פניהם, נדע את שמותיהם ונדע מה מצבם. ועד אז אתה לא מעביר שום דבר? עד אז אני לא מעביר שום דבר. אבל יגידו לך, זה לא אנחנו, זה המצרים מעבירים, דרך מצרים. אבל אנחנו לא תמימים, אנחנו מכירים את החמאס, הרי חלק מזה מגיע לחמאס. חלק מזה מגיע לחמאס. לא, השאלה היא, ישראל יכולה לעצור את הסיוע ההומניטרי הזה שמגיע דרך מצרים? אז מה אם זה מגיע דרך מצרים?
אז מה? אבל זה מגיע בסוף גם לחמאס. אז אתה אומר לא מים, לא תרופות, לא שום דבר. האמריקאים שכפו את זה עלינו, הביקור של ביידן היה פה מאוד מוצלח, אבל זה קודם כל ענה לאינטרסים האמריקאים, שלא נתבלבל, אוקיי? הם לא היו נותנים להם כפית של מים, אוקיי? כפית הם לא היו נותנים להם. מה פתאום אנחנו נותנים לה מעבר הומניטרי בלי שאנחנו יודעים מי זה השבויים והנעדרים שלנו, בלי שאנחנו מקבלים את השמות. אני מקווה שנוכל עוד לתקן את הדברים הללו. והדבר השלישי הוא האמון במעשים של ההנהגה הזאת. תראה, אני מאמין בצה"ל. הצבא כשל במודיעין וכשל במתן המענה ביום שמחת תורה. אבל תראה, הוא התאושש מהר מאוד, הוא התארגן מהר מאוד, והוא מוכן למלחמה. אני מאמין בשר הביטחון, ברמטכ"ל, בחיילים, בלוחמים. הרי התעוזה של הלוחמים ביום הראשון מנעה אסון הרבה יותר גדול של השוטרים, של כיתות הכוננות. הם עמדו בגבורה מול נחשולי הטרור האלה. אבל יש פה שאלה גם של אמון שהופר בין מדינה, בין הממשלה וכוחות הביטחון שלה לבין המתיישבים. אנחנו כל השנים אמרנו שביטחון והתיישבות הולכים ביחד. זה חלק מתפיסת העולם שלנו. זה חלק מהאסטרטגיה של ישראל. זה ייחודי רק לישראל. אמרנו להם, תבנו פה בית, תגדלו פה את הילדים שלכם, תאבדו את האדמה עד המטר האחרון, אנחנו נגן עליכם. זה לא קרה. איך מחזירים את האמון הזה? האמון הזה יוחזר אך ורק אם אנחנו נדע להסיר את שני האיומים. גם את זה של החמאס ברצועה, וגם של החיזבאללה בצפון, וכמובן להחזיר את התושבים, לתת להם תנאים שהם יכולים להמשיך ולפתח את הדורות הבאים ביישובים שלהם. היית שם בבור, בקריה, בכל מיני כובעים, כל מיני תפקידים. אתה יכול לנסות לתאר לעצמך מה האווירה שם עכשיו של הרמטכ"ל וראש השב"כ ואלוף הפיקוד, כשהם יודעים איזה מחדל נורא קרה במשמרת שלהם וצריכים להמשיך לנהל את האירוע, ושר הביטחון גם. תראה, אני קודם כל מכיר את האנשים. האווירה היא אווירה קשה. אני מכיר את האנשים. זה האנשים הכי טובים שיש למדינת ישראל. והם כשלו, אין מה לעשות. הם לקחו אחריות, דני. המילה הזאת, אחריות, לא קיימת בממשלת ישראל. שם לא יודעים לקחת אחריות. בוודאי לא העומד בראשה. הוא לא מבין את המשמעות של המילה אחריות. הוא מבטיח לנו שהוא ידאג שזה לא יקרה עוד פעם. זה קרה במשמרת שלו. הוא אחראי על זה. מההתחלה ועד הסוף. מההתחלה זה מרגע שהוא החליט על האסטרטגיה שלו, ועד הסוף זה עד היום שבו קרה האירוע הזה, הוא אחראי על זה. הוא זה נתניהו כמובן, והוא אומר, זה לא הזמן עכשיו לעסוק בזה. אחר כך אני אתן את התשובות. כן, אבל אתה לא יכול לקבל את האמון של העם בימים שהולכים למהלכים קשים מאוד. לטפל ברצועת עזה ובחמאס, או לחילופין בחיזבאללה, זה לא טיול בטבע. זה קשה, זה ארוך, זה נפגעים. אתה צריך לעמוד ולקבל את האמון של הציבור. אני חושב שעד עכשיו ההחלטות של הממשלה הן לא נכונות. הן לא נכונות. אנחנו פספסנו את הסיפור הזה של המסדרון ההומניטרי. אנחנו פספסנו את הטיפול בחיזבאללה. החמאס לא היה ברח לשום מקום. הם היינו נותנים לו את מבוקשו, וממתינים עם זה, קודם כל מטפלים בחיזבאללה. ויש פה עוד דבר. כן. אתה רוצה שחבלי הארץ האלה, גם בדרום וגם בצפון, ימשיכו לשגשג, ושאנשים יחזרו ויאחזו במקומות האלה מחדש. אתה צריך לתת להם את התקווה הזאת. אפשר גם לשחרר את החטופים וגם למוטט את החמאס, שתי המטרות האלו? תראה, מרגע שיזל הזמן, אני מבין שיש איזשהו חלון של זמן שבו עדיין ממתינים כאילו לישועה הקטרית. הקטרים הם עם החמאס, לא עם אף אחד אחר. ומה שעצם העובדה שצה"ל ישלוט ברצועת עזה, לדעתי תוך מספר שבועות, מספר חד ספרתי של שבועות, ויקטר את ראשי החמאס, הנכס הזה שיש בידיים שלהם, האזרחים שלנו, הילדים, הנשים, יהפוך להיות למחסה ולמגן לשלומם של מנהיגי החמאס. הם יאחזו בהם עד הדקה ה-90, בחטופים. על מנת למלט את עצמם. ואז יתחיל המשא ומתן האמיתי. אז יתחיל המשא ומתן. איך זה צריך להסתיים, האירוע הזה? תראה, אני קודם כל מייחל לזה שנדע להחזיר את החטופים והשבויים.
זה בעיניי משימה עליונה של מדינת ישראל. יהיה קשה לחיות בארץ הזאת, שאתה יודע ש-229 נכון להיום, בידי החמאס, ולא הצלחנו להביא אותם חזרה לביתם ולמשפחותיהם. הסיפור של פירוק החמאס מיכולותיו הצבאיות היא גם משימה עליונה. אלה שתי משימות עליונות אפשר את שתיהן? של צה"ל. אני חושב שאפשר את שניהם, אבל זה לא יהיה 100% של הצלחה. אתה לא תרדוף עד אחרון אוחזי הקלצ'ניקוב בחמאס. אי אפשר יהיה לאייד את החמאס ואת הרעיון שלו. אבל לפרק לו את היכולות, הטיליות, את המנהרות, את כמויות הנשק וחומר הנפץ שהוא אגר, כן, ובעיקר לפגוע בחמושים שלו. בימין, שרי הממשלה מאשימים כמעט את כל האירוע הזה בהתנתקות, שאתה היית שר הביטחון שלה. קודם כל, אני לוקח אחריות על ההתנתקות, אני גאה במהלך הזה. גאה במהלך הזה. רק עכשיו מבינים אזרחי ישראל מה היה קורה לכל אותם 10,000 מתיישבים בשנת 2005, אם היו ממשיכים להישאר ברצועת עזה בקרבת ציפורניהם של הטורפים האלה. כל שני וחמישי היה אירוע מול החמאס. אם היית שם ברצועת עזה, המצב לא היה יותר טוב? שולט גם ביטחונית? איזה ביטחון? היישובים האלה, דני, 22 נקודות יישוב. שרוב רובם על החוף בחלק הדרומי בכלל. רוב רובם על החוף, מערבית למערכי החמאס. איזה הגנה זה נתן למדינת ישראל. איזה אינטרס היה לנו בכלל להיות שם. אנחנו רק הצלנו חיים. זה שעכשיו חופרים 18 שנה לאחור, בשביל למצוא עוד כמה אשמים, זה בסדר, מותר לו לחפור. מותר, הוא גם אוסף חומר על הרמטכ"ל, ועל ראשי הצבא, ועל שר הביטחון שלו, שהתריע בפניו, שזאת סכנה מוחשית ומיידית, באומץ לב אזרחי יוצא מן הכלל. ואמר לו הרמטכ"ל, ושלח את קציניו, את ראש אמ"ן ואת ראש אגף המבצעים לכנסת, להסביר להם מהי הסכנה הזאת. והם היו מוכנים לשמוע. הם היו במהפכה המשפטית שלהם. הם חילקו ג'ובים. הם חילקו כספים קואליציוניים. ראש ממשלה ששומע את שר הביטחון שלו ואת ראש אמ"ן והרמטכ"ל, אומרים לו, יש סכנה למלחמה, הכל צריך ליפול לו מהיד. הוא צריך לשבת ימים ולילות ולבדוק מה הוא יכול לעשות לביטחון מדינת ישראל. לא להאשים אותם כל שני וחמישי. מה היית עושה במקום ראש הממשלה עכשיו? אני חושב שהראייה צריכה להיות ארוכת טווח, לא קצרת טווח. הסיפור הזה של הסבבים ועוד סיבוב, ולהרתיע אותם לעוד שנה, שנתיים, כפי שהיה במבצעים האחרונים, כולל בצוק איתן שהזכרתי אותו, תם. המהלך צריך להיות מאוד יסודי, מאוד אסטרטגי, אין לחמאס יכולות. ומבחינה אישית, מה נתניהו צריך לעשות או לומר לציבור? תראה, נתניהו קודם כל צריך לקחת אחריות. הגיעה העת נתניהו, קח אחריות. הגיעה העת. והוא צריך לקבל איזושהי טיפת אמון שהוא עושה את הצעדים הנכונים. אין בו אמון, לא בו ולא בממשלה שלו. וזה שהוא לקח את בני גנץ וגדי איזנקוט, שני אנשים ראויים מאוד, שיהיו לצידו, שאם מחר יהיה איזה ברוך או תקלה, אז הוא יגיד, רגע, יהיו לידי שני רמטכ"לים. זה באמת לא ממשלת אחדות. ממשלת אחדות זה כל המפלגות הציוניות בממשלה, ביחד. ביחד בקבינט, ביחד בבור, ביחד מול המצלמות, ביחד מול האומה, לא לבד. הוא יוכל לדעתך להמשיך להיות ראש ממשלה אחרי האירוע? אני חושב שביום שתסתיים המלחמה הזאת, נתניהו לא יוכל להישאר ראש ממשלה, לא הוא ולא הממשלה שלו. תראה, אני במדינה הזאת גדל דור נפלא של צעירים. הם לא ייתנו לזה לקרות. כשם שיצאו כנגד המהפכה המשטרית, זה יהיה כאין וכאפס לעומת היציאה שלהם נגד הממשלה הזאת ומחדליה. זאת ממשלה שתיזכר לדיראון עולם. על המחדלים שלהם בכל שנת 2023, ובמיוחד בחודשים האחרונים. הרמטכ"ל לשעבר, שר הביטחון לשעבר, שאול מופז, תודה רבה לך על הדברים האלו. תודה ובשורות טובות. אמן.